לתקוף את ה את המצב את ה את המקומות בגרמניה בנורווגיה וגם את ה את השליחות ששלחו אותם. אני רוצה להגיד כל הטכניקה הקשה הייתה, הם היו שולחים האמריקנים והאנגלים גם לרוסיה דרך מורמנסק, וכל אלה הדרכים היינו כבר אנו משמר הדרכים האלה כנגד התעופה הגרמנית. כן. וגם נגד הצוללים הגרמנים. כן. שהיו עושים נזקים גדולים. כן. וזה היה עד, זה גמר אצלנו עד סוף המלחמה, עד שקיבלנו אפשרות לבוא לצ'כוסלובקיה, הייתה כבר ארמיסטיס, ביום השני כבר היה, קיבלתי פקודה לנסוע עם האווירון אחד לפראג, באתי שם ואני השתדלתי לבוא ללכה קבושני, המקום שהייתי נולד והיו ההורים שלי, ואני ראיתי שלא בא שום איש, רק דודי אחד מצד אמי ודוד אחד מצד אבא שלי, והם היו שניים שחזרו מהקונצנטרשן הגרמנית. זה היה הכל, וכל הזמן אחר כך מבין הזמנים שהיו תחת הממשלה של בנש, בנש היה דמוקרט, ואחר כך הזריקו אותו בעוד כמה חודשים, ו הרוסים הם קיבלו את הממשלה, כל הממשלה הצ'כית, והם קיבלו אותם. תגיד לי, כמה חיילים מארץ ישראל התנדבו לצבא הצ'כוסלובקי? מארץ ישראל? כן. בערך, כמה אתה חושב? מה אני חושב? כן. בערך 500 שאני יודע אותם. 500 שאתה יודע? כן, כן. 500 יהודים. מארץ ישראל? מארץ ישראל שהסביעו לצבא הצ'כוסלובקי. כן. זה הסיבה הייתה, אגיד לך, כמו שאמרתי, שלא הייתה עבודה. לא, לא, ברור לי. בכלל היה משבר גדול בישראל. כן. ולא היינו אפשרות לקבל את עצמנו מהמצב הזה. וחשבנו גם לראות את המשפחה שהם תחת הגרמנים, מה קרה איתם. לא, לא, זה ברור לגמרי. וזה היה. אז אתה בעצם את, את, את עיקר המלחמה עושה בצפון אנגליה שמה. את עיקר המלחמה, כן. אחרי שהגעתם לאנגליה, כן. אתה נמצא בבסיס של חיל האוויר באנגליה. כן, כן. נשארתי שם עד סוף המלחמה. עם איזה מטוסים, באיזה מטוסים טיפלתם? מה אתה אומר? איזה סוג של מטוסים טיפלת בהם? מה אנו סיפרנו להם? לא, עם איזה מטוסים, באיזה מטוסים טיפלת? היית, אמרת שטיפלתם במטוסים. לא היינו עובדים עם המטוסים, רק את, ה,
האינספקס את הבדיקה של כל המכשירים של הרדאר היה צריך לבדוק בכל יום, אם אחרי הבדיקה שלנו היינו צריכים לכתום שהבדיקה הייתה טובה או לא. אם לא הייתה טובה, אז היינו שולחים את המכשירים האלה בחזרה הוורקשופ ושם תקנו אותם. זה היה הכל. זה ארך הרבה זמן מכל, מכיוון שבכל יום היו לי 20-25 מטוסים שאני הייתי צריך לבדוק. איזה מטוסים היית בודק? ראשית היו הליברטורים משני מוטורים. אחר כך באו המטוסים של ארבע מוטורים האמריקנים. היה ארבע מוטורים היו רויס, 2000 רויס, היו הסוף, החוזק של המוטור, מוטור אחד, 2000 הורספאוור. זה היה מאוד... אתה זוכר את השם של המטוסים האלה? כן. איך קראו להם? איך קראו למטוסים האלה? ליברטור. כן. אחרי הוולינגטונים, שהיו עם שני מוטורים, קיבלנו את הליברטורים עם ארבע מוטורים. שניים הצד אחד ושניים הצד השני של הווינג. כן. וככה היה יפה. אתה אומר? לא, אני אומר... מה עוד אתה רוצה לספר לי? מה עוד אתה יכול לספר לי? מה עוד אני יכול לספר לי? לא דבר טוב. שום דבר טוב, מכיוון ש... כל המשפחה שלי הייתה נהרגות. לא יכול לדבר מי. זהו. אנחנו לפחות... ננסה לשמור את הזיכרון. טוב, בכל מקרה, תודה רבה לך. בבקשה. ואני, בלי שום קשר, אני אנסה גם כלי של... לבדוק את הסיפור הזה, כי זה לא מביא הרבה כבוד למדינת ישראל. לא, בכלל... לא.